אם היית מבין שאף אחד לא יכול לקחת את מה שהשם נתן לך, אף אחד. רבותיי, אין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. אתם יודעים מה זה נימה? שערה. בעובי של שערה הוא לא יכול לגעת לך. מי יכול לקחת לך משהו? אין. היה פעם סיפור. מלא סיפורים. היה פעם סיפור עם אחד מגדולי האדמו"רים. הוא היה עדיין צעיר לימים, והייתה לו אמונה בבורא יתברך, משהו מפחיד. כל ימיו הוא היה עובד על אמונה ברמות שאין דברים כאלה. הם הגיעו לשולחן, שהיום בלילה הם צריכו לאכול בו בליל שבת. אז הוא הלך ומלך, אחד רואה אותו, לוקח את הדג, מולח אותו, מסדר אותו, שוטף אותו, אומר, זה הדג שלי, שאני אוכל אותו הלילה. הוא שם אותו שם, אז הוא אחד אומר לו, הנה מה אתה נורמלי, אתה יודע כמה דגים יש פה? מאיפה אתה מדומיין שהדג הזה מתוך 100 הדגים שיש פה יגיע עד לצלחת שלך? אומר לו, אני בטוח. אם אני מלכתי אותו, ביקשתי מהשם, הוא יגיע לצלחת שלי. אומר לו, אין מצב. אומר לו, בוא נסמן את הדג. סימנו את הדג באיזושהי דרך. רבותיי, מגיע הלילה, מגיע הארוחה, פתאום רואים על העגלה, אתם יודעים שראה בישיבות, כמו בבית חולים, להבדיל, יש עגלה כזאת, ויש עליה את כל האוכל, מביאים את הדגים, מתחיל לפזר אותם. פזר קטון, פזר גדול, פזרים, פזרים. רבותיי, מגיעים הדגים, וההוא שאמר, אין מצב שזה יגיע לצלחת אליו, עושה ככה, אין מצב. אין מצב בעולם, אין מצב. אין מצב. אין מצב שזה יגיע אליו, אתה מפגר, זה לא יכול להיות. רבותיי, הוא מבסוט. הצלחת מגיעה כמעט אליו, לאחד לידו. והרב הזה שהיה חי באמונה יושב בשיא הפשטות, בשיא האמונה, בשיא הרוגע. הוא עושה ככה. קלק יגיע אליי, עושים קידוש. רבותיי, הוא מסתכל לו, פתאום הוא רואה את אותו אחד עם הדג של יד, הרב אומר לו, סלח לי, בא לך להחליף איתי דג? אני לא יכול את החתיכה הזאת, אני לא אוהב, בוא נחליף. אומר לו, בדי, טק, טק. הוא מסתכל עליו, אומר לו, לא יאומן, לא יאומן. אבל למה לא יאומן? אין לך אמונה. פשוט. פשוט. במקומך יושיבוך. מה מגיע לך, יגיע עד אליך. מה לא מגיע לך, תרדוף, לא תשיג.